יוסי כבר יודע, דיברתי את הפולטן. זה אחיו של פרופסור גרוס, שיושב ראש הוועד. שלום. אבל עכשיו כזה אחד Bonjour, bienvenue, monsieur le président de conseil. Comment c'est All the members of the crew join you. All the arrangements were made with Air France to meet you at the Lido airport. They know that we're in our line, calling the French government. How was it? How did they treat you? Well, well. Qu'est-ce qu'il arrive avec les avions même? Il était fermé, honnêtement. Fermé, puis nous ont demandé de le déplacer, to change the place of the airplane. Yes. Because I think he wanted to make some movies or something like that for what? And they wanted to make some movies. Things they carried the plane. That's they towed the plane. No, we didn't tow. We fixed it with the engine because they don't have any tow special for the Airbus. So we have an emergency electricity. We have the EGT, that's the temperature, so we can buy our own power. Was there enough fuel for the plane? No, you couldn't fly. 3 tons and 3 tons. That was the basic problem. What was the behavior of the Ugandans around you? To the crew? Half and half. Sometimes when they were making a speech, it's all right. Then after, if you want to stay alive, you have to be careful also. I understand the crew was kept in the bathroom of the ladies, or what? Where you were separated from the passengers? No. You were together? Together and well treated. How many terrorists were there all told? Do you have an idea, more or less? 7-9. The passengers appreciate very much the way that you took care of them under these very difficult conditions, and we appreciate it very much. I praise very much your behavior. Well, well, you had this prize for a change. Were you very much surprised when our people came over? Half. Why? Because they were on emergency yesterday. On tonight. So they must have a special intelligence service. There is one thing I believe, Shabbat. Yes. לא, היו, המסלול היה מסומן עם גוז מיקי.
הייתם באיזה מצב כשזה קרה? לא היה לנו זמן להיות מופתעים, התחילו יריות. ישבתם באולם בטרמינל? בחלום עם אשתי ושתי ילדות שכולנו פה בחזרה. איך זה קרה? אתם אתמול בלילה, איפה הייתם כשזה התחיל? באולם, בטרמינל או ב... כשזה התחיל היינו ב... כולכם יחד באותו מקום? כן, כן. מה שמעתם? התחלנו לשמוע את היריות, אז... אבינו, מה קורה? תפסתי את הילדות, נשכבנו על הארץ וחיכינו להראות של הבחורים שלנו. כמה זמן זה לקח מאז ששמעת היריות עד שפרצו פנימה? קשה לי לקבוע, איך? עד שהם היו בפנים, ששמעת אותם בעברית. דקות, דקות. אני לא יודעת מי יש האם יש איזושהי אפשרות, יש, אני לא יודעת אם אני רוצה לנסוע לפריז או לא, אז חשבתם על אפשרויות כאלה, זאת אומרת, אני קודם צריכה... במשך הזמן נתנו לכם מזון, נכון? עכשיו, מהמחבלים שטיפלו בכם, מי מכם ככה התיידד איתכם? היה מישהו כזה? מי שהתיידדנו איתם הם הרוגים. היו ערבים או גרמנים? שני גרמנים, שני ערבים. אתה גם בחורה בניה. בחורה, היא הייתה הרוגה, היא נרגעה. הם הזדהו משהו? קראו לך לשני בשבוע. איזה שמות שמעת? הם הרוגים ממילא. לא, מה זה חשוב? איזה שמות שמעת? נגיד כבר חלה, עכשיו... פרנסה. פרנסה, כלב אוטונום. גודקי. Vous habitez à Paris ou ici à Israël? Enfin, pas à Paris, dans, en France, à Bordeaux. À Paris. Vous étiez ici pour... Non, je n'ai pas du tout, je n'ai pas né d'Athènes. Ah bon. C'est français. Français. Vous étiez dans les... comme un passager ou... Ah oui, je venais de Tel Aviv. De Tel Aviv. Vous commencez votre voyage à Tel Aviv? Non, non, c'est... comment vous avez commencé votre voyage à Tel Aviv? Comment s'est passé? On a été surpris par la fin. On n'a pas compris au début ce qui se passait. On a cru à courir. Quelle était l'attitude de Bagné? Assez bien, sauf en fait ça on dira par la suite pour les gens qui sont interrogés. Excusez-moi. Raphaël. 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 Vardy. אתה היית עוד מישהו מהמשפחה? כן, אמא נשארה בבית חולים, אני סיפרתי בראש הממשלה. בניירובי? כן, לא, בבית חולים קטן. אה, זה האמא שלך נשארה? כן. מה עבר עליכם? טוב, קשה לומר את הכל. גם אתה ישראלי? מה שמך? רון דוידסון. רון דוידסון. אתה לבד או עם משפחה? לא, משפחה. עליי לומר, אדוני השר, שאלף, כל הישראלים התנהגו תוך כבוד עצמי ותוך עזרה הדדית וממש למופת, היה טוב שהיינו עם קהל כזה. טוב, עבר... הבנתם מה שקרה כש... אתה רוצה את הטקסט המכתב, אילן? כן, כן. אתה רוצה את זה? הבנתם שבא צהל או לא? אני הבנתי, לא יודע אם כולם הבינו. אתה הבנת? מה? שצהל הגיע? הבנת? אני ידעתי, אני יודע. צבי אחד לא יודעים, קרה לו משהו. היו הרבה יריות בשעת השחרור שלכם? המון. שלום לך. איך קוראים לך? רוצקי. רוצקי. מאיפה אתה? תל אביב.
בשעת השחרור היו הרבה יריות? כן. לקח 12 דקות כל העניין. כן. איפה אתם הייתם? כולכם באולם? כולם באולם, כולם... הרוב הגדול הצליח להתחמק לשני פינות, לשירותים ולפינה אחרת שהייתה די מוסתרת. אתם הייתם מעורבים עם הצוות או הייתם בחוץ? כן, כן, כן. כן, אם כי הם היו בפינה קצת. ומי שמר עליכם? ושמרו עלינו... שני הגרמנים, הם התחלפו, תן לי למה אני חוזר בדיוק. היו שם גרמני וגרמניה ועוד שני בחורים צעירים ששבו את המטוס. אחרי כן הייתה קבוצה שהגיעה בקמפלה, ביניהם איש מאוד גבוה וברוטלי. קושי. לא, ערבי, עם מי שגדלה במצרים אומרת שיש לו מבטא מצרי. כן. ועוד כמה ערבים. והרבה אוגנדים הסתובבו, אבל לא הוסקו בתפקידי שמירה. עליכם שמרו כל הזמן, שלום לך. מה שמך? זיתן אלי. מאיפה אתה? מבאר שבע. מבאר שבע. מה? היא הייתה אחות שלנו, טיפלה. איך קוראים לך? אהובה זיתן. אחות במקצועה שעשתה רבות ל... צריכים להתייחס במומץ. מה? Could you introduce the crew to the Minister of Defense? He would like to thank them. Bonjour, enchanté, monsieur, très heureux. Tous les passagers sont pleins d'admiration pour vous, pour votre attitude. Pour eux, c'était une grande chose. Merci. Exemplaire, extraordinaire. Nous vous remercions. Au nom de tout le peuple. C'était normal, monsieur le ministre. Oui, mais c'est normal et humain. Et grand. Merci, monsieur le ministre. Félicitations pour tout le monde. Merci beaucoup. Vous êtes fatigué, je l'estime. J'attends par la radio qui ont préparé un bon hôtel pour vous, pour rester un petit peu. De vous jusqu'à la fin, il y avait un corps. Est-ce que quelqu'un parmi vous était blessé ou... Non, seulement. Quand j'aime... Cigario. אחת מהן, בחורות שעשו עבודה שלו. זה צוות. ביאנגני. אני ביקשתי ונתת למישהו אחר, זה הכי מצדך. אדם טיפה פתיגון. Vous avez commencé votre voyage à Tel Aviv ou à Athènes? Paris-Tel Aviv. Mais vous avez commencé à Tel Aviv, toute l'équipe? Oui, toute l'équipe. Non, on ne s'attendait pas à cette fin, vous voyez, comme ça. Enfin, on est heureux, tout est terminé, mais c'était un choc. C'était une semaine incroyable. Votre camarade? איך קוראים לך? לזרוביץ'. איך? לזרוביץ'. לזרוביץ'. איך קוראים לך? הבת שלי, אגה. עוד כמה את אדם? 16.5. צריכים להיות בבית. תראה את ההבדל, אבל... לא, אנחנו בבית. אבל שלי מחכה, אולי... כן? מהורים שלי אחרים. ידעתם שצהל בא או לא? לא. בהתחלה לא, אשר היית חייב. חשבנו שהם... שתגעו. לא, עם הדינמיט, שהם פוצצו את הדינמיט, בהתחלה חשבנו, כי הם הבטיחו לנו שיש מסביב דינמיט. אחר כך אמרנו שהיית חייב. אבל מה, זה היה משהו.
בכמה מילים. הלילה הייתה פעולה צבאית בלתי רגילה, בלתי שגרתית. המלחמה לצערי לא נסתיימה, והרבה מאוד דברים שעשינו אותם הלילה ייתכן ונהיה נזקקים לחזור ולחזור עליהם בשנית. יש הרבה מאוד אינפורמציה שנמצאת איתכם. בדיוק כמו שרצינו, לא היה שם שני. זה המודל. הבעיה העיקרית הייתה, זאת אומרת, החשש העיקרי היה הנגיעה של הגלגלים של המטוס, לדעתי זו הייתה הבעיה. אתה היית באיזה מספר? במטוס הראשון, השדה היה מואר. כן. נכנס לנחיתה בלי בעיה. נו? הרי שלא כל הרעיונות הלכו לאיבוד. המסלול המחבר היה פתוח? היה פתוח לגמרי. מתן? אנחנו נכנס כאלה שבת, בואו תתקרבו קצת אולי. אני לא רוצה לנאום. בצה"ל יש מסורת ארוכה ליחידות שלכם, גם כן מסורת של מבצעים בלתי רגילים. אני חושב שהמבצע הזה בכמה דברים חרג מעל ומעבר למה שהיה מקובל, ולא רק הצלתם אנשים אלא שיניתם את תדמיתה ודמותה של ישראל, ועל כך כל הכבוד לכם. אבל אני גם כן רוצה שניים-שלושה משפטים. עזבתם מדינה מאוד מודאגת, ואתם חוזרים למדינה מאוד פגיעה, וזה ממש הודות לכם. אתם לקחתם סיכון על היותר ממה שאתם יודעים. הייתה פעולה לטווח הארוך ביותר, וזה בוצע באופן מופתי ומושלם. אנחנו נעשה הערכה, לעת עתה ברוכים הבאים, תנוחו, ואנחנו גאים בכם מאוד. תודה רבה לכם. לא לפני ההודעה בכנסת. ההודעה בכנסת. ההודעה בכנסת. 3-4. כי אנקור עם פועה דמונסטריר, עם אקסיון אקסטרמו בריאן, אבק בוקו דה קוראז', אבק לפלנינג אקסטרא אורדינר. זה שסליקום וקי, כי לנסיון אנטייר.
considère aujourd'hui comme une fête nationale, parce que c'est une victoire extrêmement importante dans la guerre contre le terrorisme. Super, est-ce encore un mot sur le comportement de la France? Nous avons beaucoup d'admiration, tous les passagers et nous-mêmes, vers l'attitude et conduite de l'équipe française. L'équipage français. L'équipage français qui, pendant tout le temps terrible, ont démontré une attitude responsable avec beaucoup de courage et amitié. Merci beaucoup, Monsieur le Ministre. I'm proud about our army, I'm happy about our nation. Can you say it in French, Mr. Perez? I did say it. Βέβαια,